פעם ראשונה שנפגשנו באתגרים, עדי הגיע יחד עם קלארי, זה היה לפני 3 שנים בערך אני חושב. הייתה לי חברה אחרת אז. וזהו, אני לא זוכר יותר מדי מה דיברנו, אני זוכר שבאמצע האימון כשחזרנו חזרה בהרצת שחרור, אז קלארי בא אליי ואמר לי, גיא, אתה יודע שעדי היא רווקה והיא גם מדריכת סלסה? זהו, רק שתדע. אז אמרתי, בסדר, יש לי חברה, אבל תודה רבה. לא, רק אמרתי לך, זה הכל. וזהו, זאת הייתה הפעם הראשונה שנפגשנו, אם אני לא טועה. טוב, יש 2 גרסאות לסיפור הזה. הגרסה... אני אגיד מה היה פשוט. אני נפרדתי מחברה קודמת שלי, זה היה לפני 2 ומשהו, לא משנה, ואז בדיוק באותו הזמן עדי הקימה את הקבוצה הזאת, Run for Love. ולפני שעוד נפרדתי מחברה שלי, כאילו, אז היא הקימה את זה והיא פרסמה, אז כאילו עשיתי זה כדי לפרגן. ואז תוך כמה ימים כאילו נפרדתי מהחברה שלי אז היא שאלה אותי כאילו, למה אתה בקבוצה? אתה רווק? אז אמרתי שאני רווק, כאילו. ולא יודע, ואז היא אמרה לי שאם אני רוצה אפשר לצאת לשתות או משהו כזה. סתם כדי לעודד אותי, כאילו, כי זה, וזהו, ואז כאילו תוך כמה ימים אני חושב, אז סתם יצאנו לשתות, כאילו דרינק ידידותי כזה, וזהו, משם ככה זה התחיל. זהו, היא טוענת שאני התחלתי איתה. אבל זה הסיפור, אני סיפרתי רק עובדות, אז לדעתי האמת פה היא ברורה לחלוטין. יצאנו, טוב, אני לא יודע איך להגדיר את הדייט הראשון, כאילו נגיד הדייט הראשון זה היה בעצם הפעם השנייה שיצאנו ביחד, אז יצאנו לפרלה בפלורנטין. בדיוק באותו הערב, בדרך חזרה. טוב, זה לא נאמר סימולטנית. פעם, אני לא זוכר מתי, עדי אמרה לי שהיא מאוהבת בי, שנראה לה שהיא מאוהבת בי, משהו כזה. זה היה, היא כאילו אמרה קודם, ואז אני לא הגבתי על זה כמו שציפתה נראה לי. לא שזה עשה משהו יותר מדי, כאילו, הכל היה בסדר, ואני... נראה לי לקח עוד איזה חודש עד שאני אמרתי לה, משהו כזה, פלוס מינוס. מה הבילוי המועדף? טוב, יש לנו כל מיני בילויים. אנחנו מאוד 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 אוהבים... יש כל מיני... פתאום מתבלגנים בראש. אנחנו מאוד אוהבים פשוט להזמין פיצה ולבלות בבית. אנחנו מאוד אוהבים לצאת למסעדות ביחד. אני חושב על זה הרבה אוכל, כאילו. אז פיצה בבית, מסעדות. אנחנו אוהבים שבתות לפעמים לרוץ ביחד או לרכב על אופניים. וזהו, יש לנו גם כאילו את אתגרים, למרות שזה לא בדיוק בילוי ביחד, כי כזה, לפעמים עובר אימון שלם בלי שאנחנו מדברים אחד עם השנייה, אבל זה כן משהו כזה משותף של שנינו. אני יותר עסוק. בבית. טוב, זה מאוד תלוי דבר ראשון, אנחנו שנינו עושים הכל. כלומר, אין משהו שהוא רק מישהו אחד עושה. למרות שאני מודה שבתקופות יותר לחוצות, אז עדי בלי ספק שולטת במה שמתרחש. אז נגיד תקופת הלימודים עכשיו שהייתה, אז כל מה שקשור לכביסה, כלים, ניקיונות, אני יודע, כל עבודות הבית עדי עשתה ודאגה לי, ואני הייתי קצת כמו השייך כזה. מתי היא מעצבנת אותי? היא מעצבנת אותי לפעמים, מתי? כאילו, מה היא עושה שמעצבן אותי? אני צריך לחזור לשאלה הזאת, אני צריך לחשוב טיפה. מתי היא מצחיקה אותי? גם היא מצחיקה אותי הרבה, אבל אני לא... קשה, אני צריך גם לחשוב על זה קצת. אוקיי.
יש לי קטע כזה של דחיינות ושל זה שאני מניח שלפעמים מעצבן אותה. אוקיי. איך אתה מצחיק אותה? הרבה שטויות שאני לא הולך לעשות אותם כאן, בווידאו. אוקיי. יש לי הרבה דרכים להצחיק אותה, אין לי שום בעיה להצחיק אותה. וואה. אתה לא חייב. לא, בסדר. התשובה המתאימה היא על התשובה המתאימה. התשובה היא על נהר הירדן שם, ליד נהר הירדן. כשאני עשיתי לידי, אני פשוט יודע איזה תשובה היא תגיד. היא דיברה איתי פעם על... באחד הדייטים הראשונים, היא דיברה כאילו על תקופת הרווקות שלה, ושהייתה לה איזה שיחה, אני לא זוכר עם מי, אני חושב עם קלריה, ואני לא בטוח, או אולי עם אחת החברות, שהיא תמיד הייתה עושה את הקניות וסוחבת את הבקבוקי מים לבית, הייתה סוחבת את זה לבד, והייתה מתבאסת שאין לה זוגיות, שאין לה את הבן זוג, שיסחוב לה את זה, זה תמיד היה מייאש אותה. ואז אחרי כמה ימים, הבאתי לה שישיית עין גדי ושמתי על זה פתק שיותר לא צריכה לסחוב לבד. יש פיצה ויש סטייקים, זה כאילו, אחת משתי התשובות האלה תהיה נכונה. מדיום או מדיום וויל? את עדי? אני מקווה שאותי, אם לא, אז היא בטח הייתה לוקחת טייפ עם מוזיקה לטינית או משהו כזה. דבר ראשון שאני עושה כשאני קם בבוקר, לוקח את האייפון שנמצא לידי ומסתכל מה קורה. זה דבר ראשון. מה עדי עושה? דבר ראשון, אותו דבר בדיוק. ואם היא תגיד אחרת, היא משקרת. צ'וצ'י, כן. משהו, יש לנו כל מיני, זה מתערבב כזה, זה משתנה. מארגנת את החתונה שלנו. או מארגנת מרוצים ולאתגרים. וכשהיא באמת עובדת? משהו שקשור ל-FTDs, היא אומרת הרבה פעמים FTDs. היא אפילייט מנג'ר, כאילו זה הג'וב שלה, אפילייט מנג'ר, היא מדברת עם שותפים עסקיים שיש להם אתרי אינטרנט שמפרסמים את והיא סוגרת איתם תוכניות, כאילו איך משלמים, משהו כזה. היא אוהבת שאני מאוד מאוד רגיש, אני יודע. היא אוהבת שאני רגיש ושאני משפחתי כמוה. וזהו, שאני מצחיק אותה בטח, מי לא אוהב שהבן זוג שלו מצחיק אותה. אני הכי אוהב בעדי שהיא שמחה, שהיא בן אדם שמח, ושהיא בן אדם רגיש מאוד. מילות סיכום, אני מאחל לנו שנמשיך להיות שמחים וצוחקים ושנמשיך בעיקר ליהנות מהחיים. שנדע איך תמיד להרגיע אחת את השנייה ולחיות בקצב הנכון וזהו, שימשיכו להיות לנו חיים מגוונים, עם הרבה חברים וכיף ושמחה וזה הכי חשוב ובריאות כמובן. טפו טפו, זהו.